זה, אני מדבר על המטוס הזה. ובניתי מתוכנית, הוא מתרסק לי. באמת? זה 3 מטר ו10 כנף, 2 מנועים. כמו מטוס אמיתי. מה, פה ריסקת אותו? לא, בעין יהב. עשית דאווינים בטח שם בעין יהב. ממש לא, עשו לי על פול גז. עשו לי צרות. 2 מנועים. גם אמרת פול גז. איזה באס הזה? 3 שנים. למה, הם היו בהרצה עוד כאילו? וטחנת אותם? לא, לא היו בהרצה, הם עשו לי צרות. 3 שנים בניתי אותו. יש תוכניות, מניעה. אני זוכר דברים טוב בבית, אני חושב, חלק ממנו. מניעה, עוזי. מכלום, מתוכנית שהורדתי באינטרנט. לא, הייתי באיביי. תוכנית. איך קוראים לו? אני בונה עוד אחד. בונה אותו חדש. ביחד. ביחד. אוי ואבוי. חבל על הזמן. מה יפה עוזי? כל הכבוד. נכון? ופה יש לי... חבדת אותו, סגרתי. פה יש לי מצלמה, אתה רואה כמו שהבן שלך שם? כן. אתה רואה, והיא משדרת, אתה רואה על המסך. וואלה? זה נראה... מה זה אמיתי? שאתה יודע שזה עובר שם במקומות שיש את הנוף כאילו? יואו, איזה יופי. משהו. זה מה שקנית אותו מאובי סיטי? זה מארצות הברית קניתי מאיפשהו, לא זוכר מאיפה. לא, לא זה עולה גרושים כאילו, זה הרסיבר שלו, אתה רואה? זה הרסיבר. הוא משדר ואתה רואה שלו... איזה יופי, הוא משדר לאונליין? איזה יופי, ראית? יש לי כזה. אתם מקליטים את זה ועל הכרטיס? יש לו כרטיס. אצלהם כן. בג'יגה, שעות, ג'יגה, שם במחשב. לא, אונליין, כאילו, משדר. אבל אני שם את זה אחרי במחשב, רואה. כיף. לא, זה היא נוסעת ואתה רואה את הנוף, כאילו... פצצה. ממש כאילו שיושב בפנים נהג. נו, עובדים? יפה לאללה. כל הכבוד. בוא, אני אביא לך את המסור. עוזי, כל הכבוד. כבר לא התעמקתי איתו ברכבת. הסתכלתי, ראיתי, יצאתי. זה מדהים הקטע, זה לא נתפס.